אנחנו נמצאים בקנל דה ורנדן. לא נעשה את הקנל דה ורנדן? לא, קנל דה ורסאי. קנל דה ורסאי. תראה את הקאצ'קס. איזה מתוקים הקאצ'קלח. איפה הקאצ'קלח? אני אצלם לך אותם. הנה הקאצ'קלח. אני רץ קדימה בשביל לראות לכם את הפנים ואתם נותנים לי את התחת. חבר'ה שם, הנה, ויסטיין ודליה.